22.1, קרוס ודרננה, 15 עד 17. יאללה, בואו נסגור. נועם, שלך סופר אחורה כמה? רגע, חכה. חכו, רגע, עצור עבודה. למה לחצת על זה? צפויה. לא, זה נכבר. לא, הוא נכבר. זה נכבר. אל תחזור את הסטנדרט ליסט. יאללה, אני מוכן. סטנדרט ליסט. סטנדרט ליסט. רגע, נועם, שלך לוקח 20 שנות אחורה, זה גרינסקי. כן. 20 שנות, מולה. אני... 3, 2. רגע, חכה, אל תתחיל, אל תיגע. אל תיגע, תשכח את הרחב. מי? כן, אל תיגע. לא לגעת, אף אחד לא לגעת, בשום פנים, לא אחד. לא לגעת, לא לגעת. אף אחד לא לגעת. Don't touch. ידיים, ידיים... יאללה, טייס אוטומטי, מתחילים לאט לאט. עוד פעם. נתן מה, נתן לאט. נתן מה, תחזור יותר לאט, אתה חוזר מאוד מהר, אתה תהיה תמות עוד כמה דקות. מעולה. חזרה איתי, תשובה טובה, חזרה איתי. לא נתן מהר, להתחיל לראות את השעות. רגע, זה 10 דקות ראשונות, קצב אחי. גם תחתום, חבר'ה, גם תחתום לגלי. שתיים, 15, זהו. זה הקצת.
מאוד. זגרינסקי 2500, נועם דדון, אתה 100 מטר פחות ממנו, יפה. ביטקרמן, תחזור לאט. תחזור לאט. תחזור חזק. We'll be right back.
כן. Thank you.
זהו. בלידר בורד, we'll be right back.
ניצחון גדול, כוסית רעננה. איך עוצרים, עומרי? על תלחץ על האמצעים. לעשות גם סטופ ריקר.